ועכשיו, ירוק בחדשות. אמיר בן דוד, צהריים טובים. צהריים טובים, מיכל, מה שלומך? נראה לי שטוב מאוד. איזה כיף. כי אני מבינה שאתה מביא לי סיפור טוב היום. כן, אבל בואי נשמור אותו לכינוח. בסדר. אז בואי נתחיל בדברים הפחות נעימים. דעת, אתמול דיברנו על ההחלטה של המועצה הארצית להדיח משורות ועדת המשנה החשובה ביותר של מה שנקרא הולנת"ע, ועדה לתכנון עקרוני, את נציגי ארגוני הסביבה. אז בעקבות ההחלטה הזו, עמותת אדם טבע ודין הודיעה שהיא תעתור לבג"ץ לגבי ההחלטה הזו וכל התהליכים שהובילו אליה. ואת יודעת, כמו כל דבר, הסיפור הזה לא ייגמר עד שהוא לא ייגמר. אז בואי נחזור לשתי החברות הגדולות ביותר בישראל שעסקות בהפקת גז ונפט, קבוצת דלק וחברת נובל אנרגי האמריקאית. היום פורסם שהן זכו לציונים הנמוכים ביותר במדד אחריות סביבתית חברתית של ארגון בינלאומי, מדד שמועבר לאלפי גופי השקעה בכל העולם. הארגון הזה בוחן שורה של קריטריונים ומתבסס על דוחות רשמיים של החברות וגם על תשובות שהן מעבירות אליו לבקשתו או לא מעבירות, כמו במקרה של חברת דלק. יש שם קריטריונים שבוחנים בטיחות בעבודה ותנאי העסקה, יש גם מדדים סביבתיים שבוחנים את התייחסות החברות להשפעה האקלימית שהן גורמות בפעולות שלהן, לאחריות הסביבתית ברמה המיידית במקרה של תקלות ואסונות. הדוח הזה קובע שגם לדלק וגם לנובל אנרג'י אין מדיניות סביבתית מוצהרת, אין להם קוד אתי לטפל בזכויות אדם ועובדים, הם גם לא העבירו בתכלס לארגון נתונים נוספים מעבר לדוחות הציבוריים הרשמיים שלהם. כל הנושא הזה של חשיבה מבחינת השקעות בחברות כאלה בישראל עדיין לא נמצא בלב החשיבה העסקית, אבל בעולם העסקי ובבנקאות העולמית זה הולך ותופס תאוצה. הנושאים האלה מקבלים חשיבות יותר ויותר גדולה בקבלת ההחלטות אצל אותם גופי השקעה בינלאומיים, איפה לשים את הכסף ואיפה לא לשים את הכסף. והמצב הזה שבו נמצאות כרגע דלק ונובל הוא לא פוזיציה שטוב להיות בה. כמובן שמבחינתנו, מעבר לנושא הזה של הדוח הזה, זה מאוד מטריד, מאחר והיקף הפעילות שלהם כאן בישראל הוא גדול מאוד, ההשלכות של זה במקרה של תקלה או אסון מטרידות עבורנו. נובל מסרה בתגובה לאותו פרסום שהיא תבחן את הדוח הנוכחי, שהיא מחויבת מאוד לתחומים של בטיחות, סביבה, אתיקה ואחריות תאגידית. דלק לא מסרו תגובה. עכשיו, לידיעה הטובה, לא? ייי! אז באמת מצאתי לך משהו חיובי לקינוח. משרד החקלאות קיבל בימים האחרונים החלטה לשנות את המדיניות שלו שמחייבת לשלוח כלבים להסגר בעקבות אירוע של נשיכה מקרי. חומי הולך לו במדרכה, מישהו מעצבן אותו, הוא נשך אותו, שולחים אותו לשבועיים, שלושה ואפילו חודש להסגר במכלאה עירונית. זה לא נעים לאף אחד, לא לחומי, לא לבעלים שלו שרגילים שהוא בבית. התנאים שהם לא ממש תמיד טובים, גם הסיכוי שהוא יחטוף מחלות אחרות על הדרך די גדולים. זה לא נוגע רק לכלבים, זה נוגע גם לחיות בית אחרות, כמו חתולים למשל. תראה, ההסגר הזה נועד לוודא שבעל החיים לא חולה בכלבת, וועדה בין משרדית שבחנה את הנושא הזה במשך כמה חודשים, קבע שאפשר יהיה להשאיר אותם במעצר בית, או אולי תקרא לזה מעצר מלונה. כל עוד הבעלים שלהם מתחייבים להביא אותם לבדיקות תקופתיות אצל וטרינר. יהיו גם עוד איזה שהם תנאים שהכלב לא נחשף, לא היה באזורים נגועים בכלבת במשך תקופה מסוימת, ותנאים נוספים. אני חושב שזו החלטה שהיא מאוד מאוד חשובה, ויש בה בשורה טובה מאוד לכל מי שדעת חיים בעל החיים שלו ופתאום רוצים לקחת לו את בן המשפחה בגלל אירוע מקרי ולא מהותי. זה צריך עוד לעבור הליך חקיקה, אבל למשרד החקלאות אומרים שזה יעשה בהקדם. אני מקווה שבאמת אנשים, שזה קורה, וזה קורה, אין מה לעשות, בעל חיים הוא לפעמים לא ניתן לשליטה, שזה משהו מקרי וחד פעמי, ושלא כך מחנכים את הכלב. נכון. אמיר בן דוד, הצלחת ביום רביעי, אחרי שביקשתי ביום ראשון, להביא משהו שהוא יחסית טוב, תמשיך עם הקו הזה. אני עובד בשבילך, מאוד קשה להשיג דברים טובים. שיהיה לך המשך יום מצוין. גם לך, תודה רבה. יאללה, ביי.